טוב, רציתי טיפה להראות לכם טיפה מהמוצרים של החברה שאני אוהב אותה, לוללין. הם הוציאו כרגע סדרה חדשה שהיא בעצם לבלונד, שזה גם מסכה, גם שמפו, ואחד הדברים המדהימים שזה גם הסרום, שהוא מיועד לשיער שהוא יבש, פגום וכמובן בלונדיני. כפי שציינתי לפני כן, יש לנו את השמפו של הסדרה השחורה, יש לנו את המסכה של אותה סדרה שהיא מושלמת לשיער צבוע, לשיער מוחלק. מי שזה לא מספיק לה, יש לנו את הסדרה היותר דומיננטית, בעצם הסדרה הזאת שהיא יותר אינטנסיבית, היא יותר מטפלת בשיער פגום ויבש ושברירי, לכן זו הסדרה. זה מוצר שאנשים עפים עליו, זה בעצם מסכה ללא שטיפה, אנחנו מתיזים אותה לאחר חפיפה. הסירוק מושלם, השיער נראה מדהים. כמובן הסרום של לוללין, שהוא פשוט עף כמו לחמניות חמות, עוזר לשיער, מטפח אותו, מגן עליו וריח מושלם. חברים, תעקבו אחרינו לעוד מוצרים.